בצפת, בבית העלמין הישן, בדרך לרמק, משה קורדוברו. אנחנו קרבים לציון. זהו הציון של הרמק. הרמק קבור סמוך לקבר של הארי הקדוש ושל בנו משה בן רבנו הארי. נקרא פרק מתהילים, פרק חף, שחבר אותנו לרמק משה קורדוברו. למנצח מזמור לדוד, יענך אדוני ביום צרה. ישגבך השם אלוהי יעקב, ישלח עזרך מקודש, ומציון ישעדך. יזכור כל מנוחתך, ועולתך ידי שן הסלע. ייתן לך חלבבך, וכל עצתך ימלא. נהננה בישועתך ובשם אלוהינו נדגול. ימלא אדוני כל משאלותיך. אתה ידעתי כי הושיע אדוני משיחו, יענהו משמי קודשו. בגבורות יש הימינו, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר. הם מקרו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתעודד. אדוני הושיע, המלך יעננו ביום קורנו. נקרא שלושה פסוקים מהזוהר הקדוש, שהאור של רבי שמעון יתגלה בכל העולם. רבי חייא ורבי יסה, הבו אז לה בערכה, עד החי וחמו חד ברנש דהבה עתה, מתעטף בעיתופה דמצווה, וכלי זיינין כיתורין דתחוי, אמר רבי חייא, ברנש, דן חד מטרין איתבי, או זכאה שילים היו, או לרמאה בני עלמה איהו, אמר לרבי יסה, אך חסידי עליונין, אמרו הווה דן, לכל ברנש לזכחו. התנינן ברנש, לנפק לאחה, התכוון לתלת מילים, לדורון לקרבה לצלותה. מנלן מיעקב, דהה לתלת אלין, התכוון וזרז גרמה לדורון. לקרבה לצלותה, והי ברנש, אזיל לבאחי הוא, הבה עיתופה דמצווה לצלותה. והבה כלי זיינין לקרבה, כיוון דטרין אלין, איתבה. תתאי לה למרדף אבטרה, קד קריב לגביהו, יהבו לשלם, ולה עטב לון, אמר רבי חייא, האחד מעינון, תלת להתחזיין למהווה בה, לד בה דהה, לה עתכן גרמה לדורון, ובדורון שלמה כלל בה, אמר רבי יוסה, דלמה יהוא משתדל בצלותה, או מחש תלמודה בגינדלה, יעקר לה. נדליק נר לרמק, רבי משה קורדוברו, לברכה, להצלחה לכל עם ישראל ולכל העולם. זכותו תגן עלינו. אמן.